חזון המכון הוא להיות מוסד אקדמי מצטיין, מדעי טכנולוגי רב-תחומי, ייחודי בנוף ההשכלה הגבוהה בישראל, המשלב הוראה אקדמית דינמית לצד מחקר ופיתוח יישומים, בשיתוף פעולה הדוק עם התעשייה וכלל מגזרי החברה בישראל ולמענם. HIT בחר להעניק תואר לשם כבוד לאנשי חזון ומעש, פורצי דרך בתחומם ובעלי תרומה בולטת למדע ולטכנולוגיה, לתעשייה, לביטחון, לחברה, למשק ולכלכלה. להענקת התארים השנה, אני מתכבד להזמין אל הבמה את חברי הוועדה להענקת תואר של כבוד. פרופסור אדוארד יעקובוב, יושב ראש הוועדה, עורכת הדין אורנה קופולוביץ', מר פנחס פיני כהן, מר צבי טרופ, מר איציק מלאך, פרופסור עזרא זאב ופרופסור רשף טנא. בבקשה. תואר לשם כבוד מוענק ליזמית ואשת התעשייה הגברת יהודית דיטה ברוניצקי. HIT, מכון טכנולוגי חולון, מעניק בזאת תואר לשם כבוד לגברת יהודית ברוניצקי. כאשת עסקים ויזמית תעשייה, מהווה יהודית ברוניצקי דוגמה ומופת לנערות ולנשים רבות, הרואות בה מי שמתווה דרך משמעותית לנשים בעולם בכלל ובעולם המדע בפרט. פעילותה העסקית והמחקרית הענפה וזכייתה בפרסים יוקרתיים בתחום הניהול מוכיחה שוב ושוב כי המונח תקרת הזכוכית אינו רלוונטי כלל כאשר מדובר בנשים כישרוניות וחדורות מטרה בעולם הטכנולוגיה. הגברת ברוניצקי מהווה דוגמה להגשמת הערכים הקיימים בחזונו של המכון, הרואה חשיבות רבה בקידום שוויון מגדרי וייצוג נאות של נשים בפרט במקצועות הטכנולוגיה והמדעים. על כל אלה מוענק לגברת יהודית ברוניצקי תואר לשם כבוד. אני מתכבד להזמין אל הבמה את הגברת יהודית דיטה ברוניצקי. תודה רבה לך, הגברת יהודית דיטה ברוניצקי, הבו לה שוב מחיאות כפיים ברידתה מעל הבמה. עוד יעוטר בתואר לשם כבוד, מר יאיר סרוסי. HIT, מכון טכנולוגי חולון, מעניק בזאת תואר לשם כבוד למר יאיר סרוסי, יושב ראש דירקטוריון בנק הפועלים. עשייתו המבורכת היא דגם לחיקוי בקשר האמיץ והמועיל שבין עולם הפיננסים לעולם החינוך. בפעילותו הענפה להקמת מרכזי יזמות לבני נוער, מתוך כוונה לפתח את כישוריהם האישיים בתחומי היזמות וההובלה החברתית, הטביע את חותמו על הדור הצעיר. מר סרוסי
מהווה דוגמה להגשמת הערכים הקיימים בחזונו של המכון, הרואה חשיבות עליונה בפיתוח מצוינות בקרב בני הנוער בעיר חולון ובסביבתה, וכן בפיתוח איכות ומצוינות בקרב הסטודנטים והסגל האקדמי. על כל אלה מעונק למר יאיר סרוסי תואר לשם כבוד, ואני מתכבד להזמין לקבלת התואר את מר יאיר סרוסי. תציח את המעמד ואת המעוטרים בתצלום למזכרת נצח. מר יאיר סרוסי יישא דברים בשמו ובשם עמיתתו, מקבלי תואר הכבוד. מר סרוסי, בבקשה. מכובדיי, ועדה נכבדה, מר מוטי ססון, ראש העיר, הגברת דיטה בולניצקי, המייסדת, המשותפת והמנהלת, אני מוכרח להגיד לכם, האגדית של אומת. ברכות לדיטה. אני שמח ומודה לכם על הכבוד הרב שאתם מחלקים לנו בהחלטתכם להעניק תואר לשם כבוד של HIT, מכון טכנולוגי חולון, ארגון איכותי ומוביל. אני מודה למשפחתי, לאשתי שלצידי מאז שהייתה סטודנטית, כיום פרופסור ורד ויניצקי סרוסי, ולבנותיי. אבי רפאל, זיכרונו לברכה, היה ממתנדבי חוץ לארץ שהגיעו למלחמת השחרור, מהנדס כימיה בעל שם עולמי בתחומו, שכל חייו התנדב בנושא מציאת תעסוקה לעולים אקדמיים. ממנו למדתי כי עלינו לקחת אחריות לקדם פרויקטים בחברה הישראלית בצד עבודתנו העיקרית. כיושב ראש בנק הפועלים בחרתי לרתום כמידת השפעתי את הסקטור העסקי לתרום מהניסיון שלנו ושל הארגונים שלנו לתחומי החינוך וההשכלה שהם הדרך לבנות עתיד לחברה הישראלית. החינוך וההשכלה הם המפתח להצלחת היחיד אך גם להתפתחותה של החברה והכלכלה הישראלית. החינוך הטכנולוגי הוא האמצעי ליצירת כושר תחרות בינלאומי של חברות שמרכזן בישראל, דוגמת אורמת. ככל שיותר צעירים ירכשו השכלה גבוהה והבנה טכנולוגית, ייפתחו בפניהם עולמות מרתקים ויכולות ליזום ולממש חלומות, ובפני מדינת ישראל ייפתחו עוד קשרים לעולם הרחב. לכם הבוגרים, אתם נפתחים לעולם של שינויים והזדמנויות, עולם דינמי, תוסס ויצירתי, מולטי-דיסציפלינרי. אתם מצוידים ביכולות. ההצלחה תבוא מהסקרנות, הנחישות ולצידה הגמישות. היכולת לעבוד ולהוביל צוות, להיות מקצוען, אבל יותר מכל, להיות בן אדם. תודה ובהצלחה. תודה לך מר יאיר סרוסי, ועוד דברי תודה וברכה מפי מעוטרת התואר לשם כבוד, הגברת יהודית דיטה ברוניצקי. ערב טוב, אני לא התכוננתי, אני מצטערת, אבל במעמד מרגש זה אני בכל זאת אקח דקה ואומר תודה על הכבוד ועל האמון לחבר המושבעים, לחבר השופטים. תודה לכולכם שמכבדים אותי במעמד, ואני אגיד רק דבר אחד שאולי סמלי במעמד הזה. את התואר קיבלתי כנראה על הפעילות התעשייתית שלי, אבל זה העבר. ההווה שלי דווקא פעילות חינוכית, וזה אולי סמלי שאנחנו עומדים כאן
עם יאיר, שהוא שותף לפחות במיזם אחד שלנו, מיזם תובנות בחינוך, וזה העתיד, ובזה אנחנו נמשיך להתמקד, ואנחנו מאמינים שזה מה שיביא שינוי נוסף למדינת ישראל, לתועלת כולנו. אז שוב תודה. תודה לכם, הגברת יהודית ברוניצקי ומר יאיר סרוסי, ותודה לכם, חברי הוועדה לבחירת מקבלי התואר השנה. תודה רבה.